מה את עושה? התחלת יותר נמוך. רגע, בוא נגיד לה הללויה, נגיד לה שנייה. בינתיים עד ש... איך אני יודע שזה עובד? איך הם יודעים שזה עובד? איך אני יודע שזה עובד? לא רואים. הנה, עכשיו זה עובד. אם יש לך ריבוע כחול כזה, זה אומר שזה מצלם. אז תראה, תעצור את זה רגע. אני באמצע, שיראו אותה. עכשיו זה לא... הוא יעשה וידאו חדש. עכשיו חכה, רגע, רגע. קודם מילה. אבל תן לנו לאפס את הגובה. מה יש? יכול להיות חלק מהרגע. נגילה, הללו, אלה שנדה, אלה שנדה, אלה שנדה. את לא רוצה לבוא? את אוכלת? זה לא בא בחשבון עכשיו. זה בסדר? צריך יותר לא לשכוח את בזמן. אתה תוכל לעבור לפני שבא להיות חזן שם בצבא. אתה תוכל לעבור בטבע. אוי, אורית, אני לא נתתי לך חתיכה. רגע, לזוז. נגילה, נגילה. חשבה שאמרתי את זה. לא, ראיתי אותה מוצאת. טוב, אימא, בואי תשחקי גם. נגילה, נגילה. טוב, בבקשה. יש? אני רוצה לשקוף. נגילה, הללויה, נגילה. נגילה, הללויה, נגילה. בזמן, בזמן, בזמן הגאולה. אלה שדי, אלה שדי, אלה שדי, קבץ נדחה ידידיי. אל שדי, קבץ נדחה ידידיי. וגרש משנאי, וגרש משנאי. וגרש משנאי. נפשי בהם גאלה נגילה. נפשי בהם גאלה נגילה. בזמן, בזמן, בזמן הגאולה. שלח לי, שלח לי, שלח לי בן אישי גואלי. שלח לי בן אישי גואלי. ובנה לי ביתך לי, ובנה לי ביתך לי. ובנה לי ביתך לי. ואוי ויעשה קהל הנגילה. ואוי ויעשה קהל הנגילה. נגילה, הללויה, נגילה. נגילה, הללויה, נגילה. בזמן, בזמן, בזמן הגאולה. רחמן, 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 הוא סלם לו אלמן. רחמן, חו סלם לו אלמן. ושלח להם ציר נאמן, ושלח להם ציר נאמן. ושלח להם ציר נאמן. וסם כסגולה נגילה. יבשר סגולה נגילה. נגילה, הללויה, נגילה. נגילה, הללויה, נגילה. בזמן, בזמן, בזמן הגאולה. אתה יודע מי...